קודם כל, תודה שוויתרתם על ההכתרה של ביידן. למעננו, בדיוק בשניות אלה הוא הוכתר, ואני מקווה שהעולם יעשה יותר טוב. אז קודם כל, ברוכים הבאים למרתון של הוובינרים של רימון, שאנחנו עושים כל מיני סדנאות במשך כל השבוע, והיום, לפי בקשתו של ימי ויסלר, אז קיבסנו קבוצה של ארבע דורות. קודם כל, ינקלה רוטבליט, גם הייתי איתו בדירקטוריון של אקום, שהוא היה שבוע שהיינו מקים ביחד, היה לו שפטי שהוא היה מקה בו בשולחן, ואף אחד לא היה מקשיב, וישבנו אחד ליד השני, במשך תקופה בשבילי ארוכה מדי, אבל גם עבדנו ביחד על האלבום האחרון של שמולי קראוס, יום רודף יום, שיאנקלה כתב שם את כל המנגינות, ושמולי כתב, סליחה, כתב את כל המילים, ושמולי כתב את כל המילים שם, הכל בסדר, כי פתאום משהו נעלם לי במסך, אנחנו בסדר? כן. זאת השאלה שהוובינר בעצם בא לבחון. בדיוק, אז... אז באמת יצאנו לעבוד, אני הייתי סוג של מנהל אמנותי של האלבום הזה מרחוק, וראיתי איזה יופי הוא יוצר, ינקלה יחד עם שמולי. ושלומי שבן פגשתי באלבום סול הראשון שלו, את שלומי ברכה, סליחה, שלומי ברכה, ובעצם ניגענו גיטרות חשמליות ודיסטורשן לאורך כל החיים במסדות הרוק אנד רול. את גידו אני ממש מכיר מעכשיו, טוב, הוא רק נולד יחסית לגילנו, וזה כיף, אני התחלתי לשמוע אותו היום בבוקר, וימי ויסלר, שאני מעביר לה עכשיו את ההובלה, אז הוא התחיל ללמד השנה ברימון, כתיבה ויצירה, ואנחנו מאושרים שם איתנו. ימי, לך על ארבע דורות, לך על זה, בהצלחה. תודה לכם. תודה, תודה יהודה. האמת שלא תכננתי שהאירוע ימשיך מעבר לנקודה שהגענו אליה. חשבתי שהחשמל כבר ייפול, אבל בואו ננסה לאלתר, ועד שמישהו יגיד שהגיע השעה 8 ונוכל להמשיך בחיינו. אז מה נאמר? אלה זמנים מוזרים. נדמה שסוף העולם הגיע וגם עבר, או שהוא ממשיך, או שהוא פשוט ארוך ומשעמם יותר ממה שציפינו שהוא יהיה. אני חשבתי שזה יגיע עם לבא, אבל בסוף הם עשו את זה ממש בזול, רק עם מסכות רפואיות. וסך הכל, יש טייקאווי ויש נטפליקס, אז די מפתיע. ועם זאת, נדמה שבעצם משהו מהותי משתנה, משהו השתנה. כלומר, שכל מה שהיה דיסטופי הפך לריאליסטי, כל מה שהיה ריאליסטי הפך להיסטורי, כל מה שהיה אוטופי הפך לציני. אז אני לא יודע, נדמה שזה זמן טוב, לרכז אנשים שהיו כאן, שישנם כאן, ולנסות להבין מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים ככותבי שירים, נוכח העולם הזה שמשתנה סביבנו. אני מזכיר שאחרי מלחמת העולם הראשונה הומצא הג'אז, אחרי מלחמת העולם השנייה הומצא רוק אנד רול. אז מי יודע? מי יודע מה הולך להגיע? אז קודם כל אני מאוד מתרגש שבכלל הסכמתם לקחת חלק בדבר הזה, ואני גם מודה לאנשים ברימון שסיפקו לי את ה... באולפן הצנוע הזה. אני בעצם מתחיל עם ינקלה, כי הוא היה כאן קודם, אבל כל מי שרוצה להתפרץ ולהשתתף, אתם מוזמנים ממש. אז ינקלה, ערב טוב, איזה התרגשות. אנחנו רגע נעשה לך אנמיוט. אנחנו... יעשה בעצמו, הנה הוא עשה. יש, אוקיי. אוקיי, אז שלום, ערב טוב לכולם, נחמד להיות איתכם ונראה מה נגיע, יאללה. יאללה, יש לך שאלות או מה? כן, כן, קודם כל, טוב, דיברנו 5 דקות בטלפון איזה פעמיים לאורך החיים, אבל זה בעצם היינו אמורים להיפגש לקפה נראה לי, ובמקום זה אנחנו עושים את זה קצת יותר פומבי. אז גם, קודם כל, ככל שהתכוננתי לדיון הזה, נחשפתי לעובדה שבעצם כתבת את כל השירים, שישנם. שמתי לאחרים קצת, לא. לא, אז אני רוצה, קודם כל, אני רוצה ב10 דקות הקרובות רק להגיד שמות של שירים שכתבת, כדי שאנשים בבית יבינו במה מדובר. ישבתי בבית עם חברה שלי, במקרה שלי את ספר
ספר השירים שלך מאבד תמלילים, והיא ישבה והסתכלה ואמרה, וואו, די, וואו, די. אז הנה אני מתחיל, רק תראה מה עשית. לקחת את ידי בידך, זמר שכזה, איזה בוקר של כיף, בלדה בין כוכבים, לוח וגיר, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה, בלדה ליוזב קיבוץ, עם האדמה, חוזה לך ברח, סוס עץ, רואים רחוק, רואים שקוף, שבתות וחגים, קפה טורקי, צא מזה מה איתך, לזרוק את האפר מהעיניים בנימין זאב, לשרוק בחושך, יש לי יום הולדת, רחבת הריקודים, אני שוכב לי על הגב, אפילו את אני שוכב לי על הגב, היית חייב לכתוב, אני לא מבין את זה. החוזרת בתשובה. הגעת רק ל-75 בערך, אנחנו ב-2010. אז בעצם, טוב, אין לזה סוף. 2020. והיותר מכעיס הוא שאתה גם ממשיך לכתוב היום, בעצם, ולהופיע עם החצר האחורית, כשאין מגיפה עולמית, והשירים שלך הם בועטים ואקטואליים. כלומר, אין איזו תחושה של דמות ממלכתית כזאת שמנותקת מהשטח. אתה עדיין זועם ובועט, אם יורשה לי לומר. ואתה ודאי שואל את עצמך, איפה כאן השאלה על עזאזל? אז ספר קצת על ההתחלה. אני רוצה לחזור אחורה על ילדותך בחיפה בשנות ה-50 המוקדמות. מי היה היאנקל'ה רוטבליט שלך? האם גדלת בצילם של חיים חפר ואלתרמן, או מי היה שם? לא, הם לא היו בחיפה, אבל כן, זאת אומרת, אני גדלתי עוד קודם, 45 נולדתי, תאר לך. זה טוב לבחור לפעמים. אז בכלל, הייתה רק תחנת רדיו אחת, בכל הרחבי הממלכה, שרק כמה. אחר כך הצטרף את גלי צהל, התחנות נגנו, עד 12 לילה במקרה הטוב, וכאן מסתיימים שידורנו לערב זה, נתי כבר, נתראה בבוקר. וואו. זאת אומרת, אז כולנו שמענו ערוץ אחד, כל החיים, זאת אומרת, עד גיל כמה, 20 בערך, רק, זאת אומרת, רשת בית אחר כך כמה, שהייתי ב-15, 16, אולי וישמעו קצת יותר מוזיקה. והשידורים בעצם שעברו את חצות, התחילו רק אחרי בששת הימים. זאת אומרת, שהיה צריך, בזמן המלחמה, לתת אינפורמציה וכו'. אז פתחו את הרדיו גם ללילה. עד אז, 12 בלילה, הולכים לישון, סוכו של יום, וזהו. גם תחנת טלוויזיה, אבל קמה רק ב-67-8, אם אני לא טועה. וואו. תחנה אחת. אז חסך גדול, כן? לעומת זה היה טבע, היה בחוץ, היה איפה לשחק. אני גדלתי בקרמל כשהוא היה קרמל. אז היינו חוזרים בית ספר, זורקים את הפיקים, הולכים לעבדיות, הולכים לשחק כדורגל בשדות, לקטוף, נערות, מים זרמו בנחלים, בעבדיות. היה כרמל ירוק וכולו חורש נפלא, היום הכל בנוי, שיכונים, בנייני בניינים, עולם אחר. ככה שבבחינה תרבותית אני ניזונתי על דיאטה מאוד של צנע, הייתי אומר. הדברים נפתחו רק בגיל יותר מבוגר. אז כמובן שנאלצתי לשמוע ולאהוב מי הצ'יזבטרון, צעקת הנחל, ומבצל ירוק, כמו משמר. אני יודע מה היה להקת הילון, אתה זוכר דברים כאלה? כן, כן. כן, היה דבר כזה, הפלאפל. בקיצור, זה מה שהיה, זה מה ששמעתי, וחלק מזה גם אהבתי. והיה רגע שפה הבנת שמישהו כותב שירים? שאנשים ממש כותבים את השירים האלה, או ש... כן, כן, לא, זה מגיל צעיר מאוד משך אותי העניין הזה של הכתיבה. ולצערי, לדברים יותר רציניים, הגעתי קצת יותר מאוחר. הרדיו שפך את התוצרת של הצ'יזבטרון, הלהקות הצבאיות, סימונה מדימונה, אני יודע מה. ברור שידעתי שאנשים כותבים את זה, וגם מאוד אהבתי אותם. אני הייתי מעריץ של החברים שאחר כך אני אעבוד איתם, כי הם הלכו ללהקת הנחל וכאלה, ונהפכו לכוכבים. אני הלכתי לצבא, מה שנקרא. כן, אז מאוד אהבתי, אלתרמן כמובן, חיים חפר, יוסי גמזו היה מאוד פופולרי בשעתו. כן, אנשים שגם ידעו לכתוב. ובעצם התחלת לכתוב אחרי, כתבת עוד לפני, אבל בעצם השירים התחילו להתפרסם רק ב-68, אני מבין, אחרי כבר הפציעה המתולוגית.
כן, אני כתבתי מילדותי, מנעוריי, אתה יודע, כמו שנקרא תנועת נוער, מסיבות, עניינים, של אירועים של התנועה, חרוזים, אפילו בצבא, בסוף הקורס, כתב לנו כמה כאלה ואחרים, אתה יודע, פרודיות. ואחר כך השתחררתי מהצבא, התחלתי לחפש את דרכי, הסתובבתי בחייל, עם תיק, עם שירים, חלק לחבר'ה מהלהקות. היה לי חבר חסר כישרון גמור, והוא הלך לאיזה להקה והתקבל אליה. לא הבנתי את זה. אבל הם היו עושים חזרות ואני הצטרפתי אליהם. זה היה הימים של גדי ציגלמן שהפך לגדי עגיל, יהודה ברקוביץ' שנעשה יהודה ברקן, שם, אתה יודע, חבר'ה אלה שעבדו שם בית החייל. ואז הלכתי לירושלים לאוניברסיטה, אבל גם הייתי עושה תל אביב עם שירים, לתת, לחפש וזה וזה, שום דבר טוב לא קרה. ואז באה אותה פציעה שאתה קורא לה מיתולוגית, ואחר כך דברים השתנו קצת. אני חושב יש שלוש פציעות מיתולוגיות בתולדות הרוק אנד רול. אחת זה בוב דילן בתאונת האופנוע של 66, שנייה זה אתה, והשלישית זה יואב קוטנר, אני חושב. שזה מעניין שכל תרבות הנגד שלנו היא אנשים שכן, שיצאו מחוויית כמעט מוות. איבדו את הזיכרון, איבדו את הזיכרון. אז כן, אבל עם כל הצחוק, הרי הדור שלך, ואני מדבר כרגע סתם כהיסטוריון בשקל, בעצם היה צריך לנסח איזשהו אני פרטי חדש מול כל הממלכתיות הציונית. אני מגזים? לא, אתה לא מגזים. זאת אומרת, עד אחרי 67, באמת המוזיקה הייתה רוסית צרפתית כזאת. זה היה סגנון. וגם הכתיבה הייתה כזאת. אתה יודע, היה משהו שלא נוגע לאף אחד באמת, זה היה המצאה. כמו המצאת הציונות, אתה יודע, המציאו אתוס ומיתולוגיה וסיפור שלם. אז גם השירים תרמו את הסיפור הזה לפמפם אותו נכון וככה והלאה. וגם הלהקות הצבאיות שהתחילו להיות מאוד נפוצות אחרי ששת הימים, שכל גנרל היה צריך להקה משל עצמו וכו'. אז הם גם פמפמו מה יפינו, ותעמולה כזאת, אתה יודע. כן. אותי זה לא עניין, גם בעיקר אחרי שנפצעתי, זה הכל נראה כך חוקי ומיותר ואידיוטי, מה נעשה עם זה. אבל בעצם בבית החולים פתאום הביאו מישהו את הסרג'נט פפר, של הביטלס. ופתאום שמעת שאפשר לעשות עם מוזיקה גם דברים אחרים. ולומר דברים, ולא רק להתקשקש ואתה יודע, חרוזים. וואו, רגע, אז מה הייתה נקודת המפנה? בדיוק כשאמרת את הדבר שגרם לך להבין שיש דברים אחרים, נקטעת. שהגיע הביטלס, הגיעו לבית החולים, האלבום הזה סרג'נט פפר. וואו. אתה יודע. פתאום זה התחיל להתנגד. אז זה כבר לא ראי רחל ראי, ראי חזרנו אל גבולה ולא שער המשך, אנחנו חזרנו שנית, כל הזה, פתאום, בום. אז כי לפני זה אמרו לי, בואו תכתוב שירים, חייל פצוע לארחות לחמניה, אתה יודע, ראי כאלה. ופתאום זה היה פיצוץ. וזהו, מכאן ועלה הבנתי שאפשר לעשות דברים מוזיקה, ולאט לאט התחלתי לחפש את דרכי בחזרה אל העולם. יש אני מדבר כל הזמן, מחקרים, ואם כבר להיכנס, כי בעצם יש שני שירים שכתבת לפחות על תהליך היצירה, שאני מדבר כמובן על קפה טורקי ואיך עושים תקליט, אבל בשניהם בעצם אין ממש את המידע שכולנו צריכים כדי להצליח להיות ינקה לרוטבליטים בעצמנו. יכול להיות שהלכת? כן, הוא נעלם לנו. הוא נעלם לנו, אני תכף אני אתקשר אליו, נראה מה קרה. אז אותו סיפור שהיה עם אליהו הנביא בזמנו, אני חושב שיאנקלה... אז אולי זה זמן טוב להמשיך קדימה. אז אנחנו נחזור אל יאנקלה, ואני... הנה הוא חוזר אלינו. אמרתי לכם שזה לא יפעל, זה היבריס. איך אפשר לדבר עם אנשים שלא נמצאים איתך בחדר? הנה אתה. אוקיי. אז בעצם, רציתי לשאול איך אתה ניגש לכתיבת שיר, כי יש משהו מאוד מאוד, כלומר, מצד אחד מאוד קלאסי במה שאתה עושה,
זה יש תחושה שאתה אדון לשיר, שהחרוזים משרתים את התוכן, שהצורה, יש איזה דיוק שם, לצד הביטניקיות. וגם באלבומים הביטניקים המטורפים, יש שם, בעצם איך עושים את זה? האם אתה מחליט על מה יהיה השיר? האם אתה מתחיל משורה ומגלה לאט לאט על מה השיר שאתה כותב? האם אתה כותב כרונולוגי? כרונולוגי, מה זה אומר בדיוק? האם אתה מתחיל בהתחלה ומסיים בסוף, או שיש לך שורה נהדרת בתחילת בית שני, ואז אתה אומר, בוא נראה. זה יכול להפוך לבית שני, אתה יודע, גם בית שלישי כבר אנחנו נמצאים. כן. זה מתחיל מרעיון או שורה, ולאט לאט זה מייצר את המבנה של עצמו, או שנשען על חצי מנגינה ראש, ונעשה מבנה, ואתה עובד איתו ומשלים אותו, זה יכול להתחיל בשורה, זה יכול להתחיל. אתה יודע, בימים הטובים זה זורם בעשר דקות, הכל נעשה כמו, אני יודע, שיר כמו בא מהעבר, קצת ברבע שעה. וואו. שירים אחרים, כן, פתאום יש לך שיר כמו, אני יודע, רואים רחוק, רואים שקוף, בית ראשון יצא כמו בלינג לנג, בסדר, בלי בעיה, חמש שנים זה ישב וחיכה, ששפולי קטחיל את ההקלטות שלו, אז נגמור את זה גם. אז איכשהו זה נגמר ונעשה השיר. אפילו שיר לשלום, יאיר פגעתי רוזנבלום עליו השלום. ונפלנו יחד לאנגליה וכולי, שיפרתי לו השיר הזה, אז הוא בא אליי לחדר שאני שכרתי בלונדון ואמר, מה עם השיר ההוא? אז אמרתי לו, יש לי רק בית אחד שאמרתי לך, אני צריך לגמור את זה, אז הוא אומר, מחר אני נוסע לארץ. אני חושב פה רבע שעה, גמרתי את זה, נתתי לו וכל השאר היסטוריה. ולפעמים דברים נתקעים, אתה יודע, אתה מכיר את זה מעצמך, חודשים, שנים, התחלת איזה רעיון, ארבע שורות, יצאו לך, אין לזה המשך. זה יבוא בשנה הבאה, זה יבוא מתישהו, לא יבוא. וואו, אז יש נניח, יש בתים עבודים לשיר לשלום, או יש... לא, עבודים לא. היו, דווקא בשירים של החצר, היו עוד קילומטרים של בתים, השירים הם ככה יצאו ארוכים, קצת הורדנו. אבל לא בתים עבודים, אבל כן, יש שירים ש... בעיקר השירים האחרונים שקראת עליהם, התקליטים המוכרים, הסולואים שלי, שם אין לי... חשבון, כמה שהשיר רוצה, הוא מקבל. יש הבדל אבל בתהליך בין שירים שאתה כותב לעצמך לבין שירים שאתה כותב לאחרים? ברור שיש דברים שאני יודע שהם יישארו איתי. כי אין טעם להציע אותם לאנשים אחרים, זה לא עולמם וזה לא עניינם ולא... אתה יודע. כן. דברים בוטים שאני מרגיש את הצורך לומר, לצעוק אותם, אז אני אומר אותם, אבל זה לא, לא דורש מאחרים להרגיש את הדברים באותו אופן, או, אתה יודע, אז אמר אוהב לבטא דברים שהוא יכול, שהוא מאמין למה שם. ואתה גם יודע מה אתה נושא למי, אתה יודע, אני קורא על פנייך על ברכי, זה לא שורה שתכתוב לשמולי קראוס. הבנתי. זה... עוד שאלה, אם כבר אני שואל לך שאלות. לאורך השנים, אתה מרגיש שהתהליך העבודה שלך השתנה, או שהגישה שלך לכתיבת שירים עברה איזשהו שינוי מהותי, או שהחצר האחורית וזמר שכזה בעצם מדברים על שני הצדדים של אותו דבר? אולי שני דברים של אותו דבר, אבל ודאי שאני משתדל לשכלל את הקולות שלי ואת העשייה שלי. גם בגילי המבוגר, אני לא יכול להגיד, אני נח עכשיו על מה שאני תהילה, ורגע פנה ונגמר עניין, השיר הבא הוא אותו אתגר כמו שיר שכתבתי לפני 20 שנה. והצורך לעשות אותו הכי מדויק והכי נכון והכי שאפשר, זה לא עוזר. להפך, אני חושב שזה גם משתכלל במידה מסוימת, כי אתה גם מאזין הרבה ושומע הרבה ולומד הרבה ויפה יותר. דברים כאלה. יש משהו שכתבת בעבר שלא היית כותב היום, נניח? שאתה אומר... לא, אני חושב ש... יש איסורים? אתה שומע איזה שיר ברדיו, נניח, ואתה אומר, כאן הייתי צריך חרוז יותר טוב, או כאן... לא במובן זה, אבל אתה יודע מה כן יש? יש שירים שהזמר עושה טעות באולפן. הוא לא שואל אותך בזמן ההקלטה, הוא עושה טעות, וזהו, זה נשאר. יש דוגמה הכי מציקה לי, למשל, שיר כמו לא קלה דרכנו, אתה יודע. אופה,
האוזניה ברכה. דרכנו, אתה מכיר את השיר הזה? כן, ודאי. דני שר, יש שם איזו שורה שבאמת דני שר ותני את ידך בידי. זה ממש מתבקש להיות תני את ידך בידי. דני שר בידי, וזה נשאר בידי, והשיר הזה קיבל מאז 100 ביצועים, וכולם חוזרים על הטוב. וואו, כן. זה יכול לשגיע עכשיו. אז אם אתה יודע, השגיאה, כי זה מוצא, זהו. היום, אני זוכר שמיקי גבריאלו שר איזה שיר. אז היה לפני שנתיים משהו כזה, אני יכול להגיד לו, מיקי, תצור פה, צריך לעשות אה ולא אה, או משהו כזה, כן? אמנו, אתה יודע, לא בעיה, תוציא את האלף הזאת מהסיפור, תכניס אלף עם אה ובקום, עם צ'רה בגום כמעט, שיש לך מהפייק הקודם משהו, ופתרת את העניין. כשעבדת על שרטי הקלטה, אין דבר כזה. עשית טעות, תתחיל הכל מההתחלה. וואו. אתה יודע, אין תיקון כל, ואין תיקון מילה, ואין תיקון זה, הכל. בוא מוכן הכתיבה. היום במחשב אתה כותב, תיקנת מילה, חזרת על משפט, למחרת כתיבה אין. תתחיל את כל העמוד מחדש. וואו. והיום אתה כותב על מחשב באמת? עברת עליהם. אני כותב במחשב, אני כותב, כן, וגם יש עליהם בלי נייר ועיפרון שיהיה, אתה יודע, יותר טוב. אוקיי. ועוד שאלה, בעצם כמי שמשקיף גם על התפתחות הזמר העברי, מה אתה מרגיש? האם הולך ופוחת הדור? האם זה הכל בעצם אותו דבר, רק שהמקצבים משתנים? אני חושב שהדור לא פוחת, הדור משתנה. זאת אומרת, תמיד יש כותבים טובים, בכל דור יש כותבים טובים, גם בדור הזה יש הרבה כותבים טובים. האופן סיפור השיפור משתנה. אני גדלתי במין סגדון כזה שמספרים סיפור, עם התחלה, אמצע סוף, התחלה לסוף, וכו' וכו'. היום לא צריך את הסיפור לשלם. זורקים משפט פה, חצי משפט שם, מקצבים, עניינים. הסגדון השתנה לגמרי, ומסתם זה בסדר גמור, אתה יודע. תמיד מוזיקה זה דבר מתפתח, דינמי, זה כתיבה אותו דבר. הכתיבה לא משתנה, אני גונב מלפניי, והבאים אחרי גנבו ממני. אבל אתה יודע, המקצבים, המלודיות קצת, העיבודים בעיקר, המועדונים והריקודים משתנים. לא עובדים הורה, עובדים עליה משהו אחר. אז אולי זה זמן טוב לצרף אלינו לשיחה את שלומי ברכה, שמייצג... תבורך, תבורך, זה רעיון טוב. אז הנה גם שלומי, שלום, שלומי ברכה. אני לא מאמין. היי. זה כמו חלום מוזר לדבר איתכם, אני לא יודע, אני לא יודע אם זה באמת קורה. לא, כבוד, כבוד להיות ליד ינקלה גם, חבר. אז קודם כל, כתב שיר ביחד, אני רוצה להזכיר לכם, שיר לאלבום של דורי בן זאב. יפה. אני זוכר, כן, זוכר טוב את זה. האמת, מאוד כיף להלחין טקסט של ינקלה, זה... כל טקסט יש לו עומק, וזה כבוד מאוד גדול היה בשביל לעשות את זה. אני זוכר שדורי פנה אליי עם הטקסט, וזה משהו שנשאר, אני עד היום זוכר, כאילו, זה שיר כזה על, על, על העניין של הריקנות של החברה, ומי שכאילו ממליכים אותו מהר וקוברים אותו לפני הזמן, כאילו, הוא מדבר על ההבל של העיר. וואלה, אני לא זוכר כלום, שלומי. היה לך משפט שם, הם פה ממליכים אותו בטרם מת, ואז קוברים אותו לפני שאתה מת. אותך, לפני שאתה מת. וואלה, וואלה, כן. טוב. כן, טוב, עם כמויות השירים שאתה כותב, אני מניח ש... כן, אתה לא זוכר, אני לא אופתע אם אתה כותב רגע חמישה שירים על השיחה הזאת שלנו. אבל רגע, שלומי, אז דור אחר לגמרי. נכון, נולדת בשנת 62, אם מותר לספר דבר כזה. ואתה מתחיל לנגן, היו לך להקות ושירים לפני משינה, או שמשינה זה היה תחילת הכתיבה ממש בצבא? בוא נגיד שאני מנגן מגיל מאוד צעיר, מגיל 9, ועד הצבא ניגנתי רק קאברים.
בצבא פגשתי את יובל, הוא דפק בדלת ונכנס עם קיטבק וטייפ, ולי הייתה גיטרה, ואמרתי לו, בוא נקים להקה. ואז הוא אמר לי, כזה, אני לא כל כך יודע לשיר. אמרתי לו, נסתדר, גם אני מנגן, לא מי יודע מה. ואז הייתה לנו להקה, היה שם ולא היו שירים, היה צריך לכתוב שירים, אז התחלתי לכתוב שירים. וואו. אז רציתי להגיד, כי בעצם אני ברטרוספקטיבה של משינה גם כל השבוע. ואני חושב שבעצם אפשר, אולי נגנת הגיטרה שלך היא דוגמה טובה גם למה שקורה בכתיבה, כי באיזשהו מקום אחרי שנות ה-70, שכולם היו כאלה מנגנים, סולו צוקים, ועושים, או מעקמים את המיתרים, כן, אני לא אזכיר את שמו של יהודה עדר, אז פתאום, כן, גישה אחרת לגמרי לגיטרה, כן, יש מי שיגיד ה-New Wave, או יש מי שיגיד הגל החדש, אבל איזושהי תחושה שאי אפשר להמשיך כמו בעבר, ואני חושב שאותו דבר קיים גם בשירים של משינה, בכתיבה, כי כשאני קורא את ינקלה רוטבליט, אז באמת אני מרגיש שזה אחרון הנביאים, זה כאילו, זה עמוס הנביא מדבר אליי. לגמרי. וכשאני קורא אותך במשינה, אז יותר התחושה של מישהו שהכריחו אותו לכתוב חיבור, שהוא חייב למלא את העמוד איכשהו, ושזה עונש, עונש נוראי, ואני לא חושב שזה במקרה, אני חושב שיש כאן איזה צד מכוון, יש בנרדפי החוק את הסצנה הזאת שרוברטו בניני מצייר חלון על הקיר של תא הכלא, והוא שואל את ג'ון לורי, הוא שואל אותו, תגיד, מה נכון להגיד, אני מסתכל דרך החלון, או אני מסתכל בחלון? אז ג'ון לורי אומר לו, במקרה הזה אני מסתכל בחלון. ונדמה לי שבאצל משינה הגישה הייתה, גם כשיש סיפור שהשפה היא לא באמת דרך לשקף מציאות, או להעביר רעיונות, או לבטא מחשבות, שזה בלתי אפשרי, שהמילים הן בוגדניות, שהמשחקי המילים כל הזמן מופיעים גמדים, והעלילה הולכת לאן שהיא רוצה, וגם כשיש אינטראקציה, זה תמיד נגמר במין מוות או מפח נפש, כן, כמו שלג צח, כמו סיפורי אהבה של משינה. מין תחושה של מבוי סתום, כזה, אתה יודע על מה אני מדבר, או שזה רק מישהו שמסתכל מהצד? לא, קודם כל אני לומד, אני לומד. אוקיי. מעבר לזה, אני חושב שזה קצת יותר מורכב, האמת, העסק, כי אני יכול להגיד לך שבמשינה, קודם כל אני התייחסתי אל עצמי כמוזיקאי וכתבתי מילים כי היה צריך מילים, כמו סיפרתי לך קודם, ולקח לי הרבה שנים עד לאחרונה שהתחלתי להבין שבעצם הבאתי סגנון של כתיבה לארץ, שלא היה קודם, המשחקי מילים, בעיקר העניין הזה של כפלי משמעויות, כי אני בתור ילד הייתי מאוד מאוד מופנם, והיו לי הרבה בעיות, דבר בתחום הנפש, ואני לא רציתי להצליח, אבל לא רציתי כאילו להיפתח מול אנשים. אז בעצם אני הצפנתי המון דברים. למשל, השיר בדרך אל הים, אתן לך דוגמה אחת, כן. אוקיי? אז רק אני ואנוכי, זה מדבר בכלל על פיצול אישיות. וואו. רק אני ואנוכי נורמלי מכולם. מה שמדליק זה שכולם שרים את זה חפלה, אבל זה שיר מאוד עצוב, בתכלס. אז גם יש פה הרבה מורכבויות של הרבה טקסטים שהם עצובים, אבל שמלווים במוזיקה שמחה. כן, לא... האמת, גם הבילויים די... טוב, איפה הבילויים ואיפה משינה, היי. לא, אני עקבתי אחרי הטקסטים שלכם, מאוד נהניתי. לא, אני עקבתי אחרי הטקסטים שלכם ונהניתי. אבל לא, אני רוצה לומר שבאמת, כאילו, אני מדבר על החדש של משינה, של התחושה שזה לא שאתה בא לכתוב שיר של משינה ואתה יודע על מה הוא הולך לספר. כן, אצל ינקלה רוטבליט, אני חושב גם אם באמת, ותקן אותי אם אני טועה, ינקלה, שיש איזה שלב שברור מאוד על מה השיר מדבר, ואצל, בשירים של משינה יש איזה התפוררות, איזה חוסר יכולת באמת לדבר על הבעיה, אלא שהשיר הוא חלק מהבעיה. שגם האפשרות לתקשר ולהגיד, כואב לי, אני לא שייך, גם היא חסומה.
יש מקום, וכל מה שנשאר זה משחקי מילים כאלה מייאשים. מה אתה אומר? ימי, אם הייתי מנגן כמו... אני אמר שאם הייתי מנגן כמו לוחם בבילויים, אז מי יצפק המילים האלה? אני... תאמין לי, תן לי לנגן, כי... לא הייתי כותב. תאמין לי שזה היה הכי כיף, נכון יהודה? מי צריך את כל הטקסטים האלה? יש בזה. ו... ינקלה הוא המשורר הלאומי, אבל לא מטעם האומה. נכון. נכון, נכון, שזה... שוב, זה מאוד חמדני מצדך, ינקלה, להיות גם האופוזיציה וגם הקואליציה, איזה מין דבר זה. אז רגע, אבל אני חוזר רגע לשלומי, ותגיד, בעצם, בהמשך לקו הזה של משינה, הפקת את האלבום של נושא המקבעת. נכון. ש... טוב, שם הטקסטים מאוד ברורים. אתה אומר את זה בצחוק או ברצינות או ב... לא, שם המורכבות חוגגת, שם זה שיא המורכבות. אוהד פישוף הוא בן אדם, הוא גאון, אבל אז, אני מאוד אוהב את הטקסטים שם. אז האם אתה חושב ש... כי בעצם אני חושב שמשינה ונושא המקבעת היו מאוד רדיקליים בטקסטים שלהם, במובן הזה שבאמת יש כאן איזו אטימות, אתה מסתכל בחלון ולא דרך החלון, ונדמה שהפופ מאז הלך הרבה אחורה, כלומר שאנשים כותבים היום דברים מאוד מוזרים, אבל הפופולריות של משינה ביחס לכמה מוזרים השירים שלכם, איך אתה מסביר את זה? מה זה הדבר הזה? האם היה כאן דור שלם שהרגיש שמוזר לו? אני אגיד לך, אני לא יודע לפרש את זה, אני יכול להגיד לך רק דבר אחד, שמכיוון שנולדתי בדרום תל אביב, בשכונה כזאת מאוד עממית ולא נחשבת כביכול, ובאיזשהו שלב עברתי לשכונה שהיא שכונת יוקרה ואז, אז אני חושב שפגשתי את העם, בעצם, ואני חושב שהכתיבה שלי, אני איזה פילטר של הדבר הזה, של כל השכבות האלה של אוכלוסייה, ואיכשהו, איך בוב מרלי אמר, אני רוצה שהקהל שלי יהיה משש עד 60, אז איכשהו, אתה יודע, לא יודע, זה, היה לזה איזה רוחב מסוים לדבר הזה, אני לא יודע להסביר את זה, האמת. וואו. ואתה מרגיש שיש הבדל בכתיבה, נניח בשני אלבומי הסולו שלך, בצ'אפין צ'ארלי ובמאדים ומחוויר, אתה מרגיש שזה משתנה, שאתה ניגש אחרת לכתיבה, או שזה פשוט אותו DNA שהתחלת ממנו, שממשיך כל השנים? קודם כל, אני רוצה טיפה לחזור אחורה ולספר לך שהשירים שכתבתי במשינה, כן. הם שירים מאוד אותנטיים, הם שירים על חברים, על אנשים שאני מכיר, וואו. וכן, יש שיר על חבר שהבריח קוקאין לברזיל, יש חבר שהיינו החברים הכי טובים, והוא דורי בניו יורק, שהוא עלה על יחטה באילת, הגיע לאירופה, מאירופה הגיע לאמריקה, ואני לא ראיתי אותו איזה 15 שנה. ואחרי זה נפגשנו, וכתבתי את למה לי פוליטיקה עכשיו אחרי זה, בסן פרנסיסקו, הקשרים וכל זה, ו... אני חושב שהאותנטיות והשפה הזאת של תל אביב והחברויות של הים והגלישה, הגלישה זה חלק, והים הם חלק מאוד נכבד בכתיבה שלי ובמוטו שלי לחיים. בעצם יש בים משהו רוחני ובגלישה שאני חי את החיים שלי בעצם על פי הים, כאילו אני לא נלחם בגלים, בכוחות, אני רוכב עליהם ו... ואיפה שיש זרם אני מנצל אותו כדי לצאת לים הפתוח דווקא, וכשגל מפיל אותך מתחת למים, אז אתה לא מבזבז אנרגיה, אתה נותן לו לעשות מה שהוא רוצה. ככה גם בחיים, ככה אני עושה גם בחיים וגם בכתיבה. אז זה לגבי הדבר ההוא. לגבי היום, תראה, אני התבגרתי ואני כותב טיפה אחרת, אבל בכל מקרה, אני אוהב את העניין הזה של משחקי מילים, אני אוהב את העניין הזה של כפלי משמעויות, אני אוהב
לפעמים שלא מבינים אותי עד הסוף, אבל כל אחד יכול לקחת את זה לעצמו ולהזדהות עם איזה חלק שהוא רוצה בתוך הדבר הזה. אני אוהב לשחק עם מילים, אני אוהב לצחוק גם. אני, למשל, יש לי בצ'פלין צ'רלי, רוצה רק סקס, ענה לי, ענה לי צ'פלין צ'רלי. זאת אומרת, שאלתי אותו שאלה והוא ענה לי, אבל כיף לי לשיר את זה בהופעות, ואני רואה את הפרצופים שלנו, של נשים בעיקר מזדעזעות עם, עם המשפט הזה, אבל כיף. כיף שחק עם מילים, אני גם לא מאלץ כתיבה אף פעם, אני תמיד מחכה שזה יבוא אליי, אין לי כזה דבר שאני עכשיו חייב לכתוב עכשיו. אין לי את המשמעת הזאת, אני אוהב שיש זרימה, וששיר עובר דרך הצינור הזה החוצה, דרכי. מעניין מאוד, גם הדימוי של הגלישה, וגם בעצם זה שאתה אומר שחלק גדול מהמוזרות, היא באה מביישנות, אני מאוד יכול להזדהות עם זה. כן, כן, כי מה, אתה רוצה שאנשים ידעו מה אתה מרגיש? זה נורא לא נעים, לא נורא. פחד להיחשף. כן, גם, אגב, זה שיש מלא אנשים שמסתכלים עלינו עכשיו, זה נורא לא נעים, לא? תארו לכם שהיינו יכולים סתם לדבר. נורא מציק, חברים, אני מבקש להתנתק מהמחשב. אבל אז אולי זה זמן טוב להכניס עוד חבר כאן לדיון. את גידו, שאני חושב הוא עוד בתחילת דרכו, ואני חושב שהוא קצת פחות, הרפרטור שלו פחות מוכר קצת של שלומי ושל ינקלה, אז אני מציע שאולי נתחיל כן לשמוע שיר של גידו, כדי להבין בכלל על מה אנחנו מדברים, ונמשיך משם. אז שיר מהאלבום החדש שלו שנקרא ון גוך, וזה גם שם השיר, בואו נשמע אותו. שברתי את המכחול משגר לכם אוזן במייל היא תועיל בבוא היום וינסנט ון גוך סברמה של אבא של אבא שלי העצבות הנצחית בדם שלי זורם אקריליקסינו השופחה שלי פולט צבעי מים סתם יורק על הרצפה זה לגמרי נראה כמו יצירת מופת כן כמו אכפלים מומי בלו פרדוקסלי סוף המינימלי לא מגשים הפעם לא אגשים הפעם לא יקשיבו לי אשי עמוד בצעריו אבל יש לי אצבעות של סנדרן כשהרבי בחזה עם רובן צייד אשוב לעוד משקה אחד בפאב דקה לפני וואו, אינטנסיבי, אינטנסיבי. אז שלום לגידו, אתה כאן? אתה איתנו? אני מקווה. האמת היא שהוא אמור להיות. אה, הנה הוא כאן, הוא כאן. טיפה, מתחמם? כן. האם אני נשמע היטב? כן, נדמה שכן. אתה כאן? הנה אתה, שלום. כן. וואו, אז
אז כן, אז קודם כל אקדים ואומר שיש כאן נפוטיזם, כי אבא של גידו למעשה הוא האיש שלימד אותי לנגן בגיטרה, ואני מדבר כמובן על ארנון טל, הגיטריסט המיתולוגי, ככה שאני לא צריך באמת לשאול אותך מה שמעו בבית, כי אני יודע ששמעו סטילי דן בבית. אז רגע, אנחנו לא שומעים אותך כל כך טוב. תדבר רגע. אני אגביר קצת. שומעים עכשיו יותר טוב? כן. כן. יופי. אז מעבר לזה שבעצם אתה צעיר לעזאזל וכולנו זקנים, שזה כבר מכעיס ומעורר קנאה, נדמה שאתה בעצם ממשיך איזה שושלת של אאוטסיידרים. לא, הרי כל אחד מהאנשים כאן בפאנל מרגיש לא שייך, ומנסה לבטא את זה איכשהו, ואתה עושה את זה בדרך שלך. אז גם, איך התחלת, איך הגעת לדבר, לסגנון הזה הכל כך דחוס? האם התחלת רגיל והפכת לגידו? אז אני חושב שזה קשור לכמה דברים. קשור לאיך שגדלתי, הסביבה שהייתי בה, מן הסתם התרבות שאני צורך, המוזיקה שאני שומע. ולא יודע מה זה הצורך הזה להוציא כל כך הרבה אינפורמציה, כאילו, ולהעמיס כל כך הרבה, אבל כאילו איכשהו זה בא לי הכי בקלות, כאילו, כשאני רוצה לפשט, זה אולי לא בכך יעבוד לי באותה מידה. רגע? יש לך אוטוטיון עכשיו. כן, נכון, זה כמה אופייני לדור הזה, כן, אפילו שיחת הזום היא עם אוטוטיון. אבל, ובעצם יש, זה מאוד מאוד דחוס, כל השירים שלך, יש, כלומר, תחושה שלקחת את רוטבליט ואת שלומי ברכה ואת הבילויים, והכל, ובעצם הכל, יש שם את הכל ביחד, יש שם רצינות, יש שם דחקות, יש שם משחקי מילים. כאילו אתה מסתיר מחט בתוך ערימת מחטים, בעצם. כן, זה מה שאני עושה. זה לא רק אני חייב להגיד, זה כאילו, האלבום הזה ספציפית, זה אלבום, זה שיתוף פעולה שלי ממש מלא עם, עם המפיק שלו, אלון רנצר. אוקיי. זה מין כזה, בא מתוך, מתוך הקשר שלנו, ובאמת, כאילו, כל מה שאמרת נכון, כאילו, החברים, כאילו, בוא נגיד ששמולי קראוס כאילו הוא השראה גדולה בשבילי, והבילויים ממש גם, ומשינה בלי ספק. וזה דברים שהיו לי בראש כל החיים. ודווקא שאלת מה היינו שומעים בבית, כאילו. כן. זה כן שאלה חשובה, באתי ממוזיקה מאוד כאילו לא אופיינית לאנשים בגילי. וכזה מוזיקה של, שאבא שלי היה שומע, יש לו איזושהי כאילו אפילו תהרנות לגבי אנלוגיה וסאונד ודברים כאלה. ולהגיע למוזיקה אלקטרונית ולהיפ-הופ זה משהו שכאילו עשיתי אותו לבד, באיזשהו שלב הבנתי שזה אולי כן מדבר אליי ולא בהכרח כאילו משהו שהוא אסור כאילו. אז אולי זה איזשהו אפילו מרד, לא יודע. כן, הרי כולנו מנסים לעשות מוזיקה שההורים שלנו לא יאהבו. כן, נראה שאני מצליח לעשות מוזיקה שההורים בכללי לא אוהבים. נכון. אבל גם בעצם, נניח, כתיבת השירים, האם היא נעשית, כי הנה, ינקלה התחיל עם דף ונייר ומכונת כתיבה והמשיך למחשב, ושלומי יושב עם הגיטרה, אני מניח. אתה כותב את השירים כבר על ביט, למשל, או במחברת, או איך זה קורה? אז פעם הייתי כותב יותר במחברות ועם עט, ואני כותב, כאילו, פיזית אני כותב יותר בטלפון, כי זה כל הזמן משתנה, כאילו, השורות כל הזמן משתנות מהבחינה הטכנית, וכן, בדרך כלל אני כותב, כאילו, קודם כל יש ביט, ואחר כך אני כותב, נדיר שאני ניגש קודם כל לטקסט, ואז מוצא לו ביט, אלא אם יש איזשהו רעיון שתופס אותי, ואני מרגיש שאני חייב לשמור לעצמי אותו, ולחזור אליו אחר כך כשיהיה לי, כאילו, שאני ארצה לפתח אותו לשיר בעצם.
וואו. ואיך החיים עכשיו, שבעצם הקורונה מונעת ממך להסתובב ולהופיע עם זה? אז זה מבאס, כאילו אני, ההופעות זה משהו שהיה ממש כאילו חלק מה... חלק גדול מה כאילו, מהדבר שלי כאילו, מהמוזיקה שלי, וכאילו זה מבאס שזה, זה מבאס שזה נקטע. אבל זה נותן מקום ליצור ולצלם קליפים ולהקליט יותר וזה, אז זה כאילו, אתה יודע, יש לזה יתרונות. יש יותר זמן פנוי. אני לא משאר. כן, זה דיכאון. אז טוב, אולי זה הזמן באמת לעבור לשלב השאלה הזהה, או הדיון הפתוח בעצם. ורציתי לשאול אתכם, בעצם, לאן כל זה הולך? לאן כתיבת שירים הולכת? לאן מוזיקה הולכת? האם אנשים עדיין מתעניינים בשירים? האם דונלד טראמפ הוא זיגי סטרדסט החדש? האם אייל שני הוא שלום חנוך החדש? אם אני כבר מדבר, אני אגיד שנראה לי שכאילו ככל שמתקדמים, איך שאני רואה את זה, לפי ההיסטוריה, המוזיקה הופכת להיות כאילו ליותר קלה ליצירה בעצם, המוזיקה הפופולרית. אז כאילו, אם פעם זה היה מוזיקה קלאסית שצריך ממש לדעת הרבה בשביל להלחין אותה, וצריך להיות מלומד, אז היום ככל שזה מתקדם, פשוט יותר ויותר אנשים יכולים לעשות מוזיקה, כאילו, וכזה, וגם הלעיתים הופכים למשהו שהוא כזה כמה שניות. כאילו, רוב הילדים עכשיו שומעים מוזיקה בטיקטוק, כאילו, וזה, ובאינסטגרם, וזה סרטונים של כמה שניות, שבהם יש לעית שרץ בסרטונים האלה, וזה מתחלף נורא מהר, כאילו. שזה, ככה אני רואה את זה, כאילו, זה קצת מטריד, אבל זה מין מה שזה, אני חושב שזה קשור לטבע האנושי. מעניין, כי כאילו אנחנו חיים בתקופה שבאמת לעשות תקליט נהיה קל יותר מאי פעם, כל אחד יכול לעשות את זה בבית, וכתוצאה מכך בעצם כולם הפכו ליוצרים, אבל אין קהל יותר, הקהל נעלם, כי כולם יוצרים, בעצם. האם, אתה שותף עדיין לתחושה הזאת? אני זוכר את עצמי בילדותי קונה כרטיס לקולנוע, לקולנוע רב חן, ואז עומד ומסתכל על ארבע תמונות סטילס שהיו ליד הקופה, כי לא הייתה אינפורמציה, לא היה על מה להסתכל, לא היו דימויים, לא היו... העצמה זה בכלל שיהיו דברים, והיום אנשים משלמים כסף כדי לנסוע למדבר ולא להיות מוצפים במידע. זה קצת מעניין. האם היוצרים של הדור הבא ייצרו שקט בעצם? וזה מה שאנשים יהיו מוכנים לשלם עליו? קצת שקט? או שקט או רעש מוחלט. אולי כן, רעש מוחלט. האם השירים הולכים להתקצר? האם בעצם השירים של המאה הבאה יהיו של 15 שניות, שיתאימו לטיק טוק? אני מקווה שלא, אבל אני מקווה שזה באמת תקופה, כאילו, אתה יודע? מעניין. אני רוצה כאילו להאמין בזה ששירים שלמים עוד יכולים, כאילו, להחזיק מעמד, כאילו, שאנשים ימצאו בזה עניין. וסליחה על הדרמטיות, כן, אני לא... לא התכוונתי להגיד דברים כל כך נחרצים, זה סתם השערות שלי, יותר מאשר... וואו, אז רגע, ינקלה ושלומי, מה איתכם שם, אם אתם עוד שם? מה אתם אומרים, לאן כל זה הולך? אני לא יודע, אני ראיתי שיש מחשב כבר שיכול לכתוב שירים ויכול להמציא, לייצר דימויים של קורסה בצורת אבוקדו. האם צריך אותנו שכבר אפשר לייצר אלגוריתם שלומי ברכה ואלגוריתם ינקלה רוטבליט? טענה, שתיקה. טוב, בוא נהנה מהשתיקה. כן, שלומי, כן. אתה יכול לעשות לעצמך unmute, אני חושב. אוקיי. אני אומר שנראה לי שהאלגוריתם הולך להשתלט, כאילו התבניות של הכתיבה, המחשבים, לאט לאט, אתה יודע, מתקנים זיופים, מיישרים קצב, בעצם... מחליפים איברים לאנשים, הכל, המכונות משתלטות לאט לאט. לאן זה יגיע? אני לא יודע. אני חושב שהרגש זה דבר שהוא יישאר, אבל הוא ישתנה. הוא יהיה יותר קר. הפרמטרים של הרגש הולכים להשתנות לדעתי. אבל גם אני קטונתי. האם בכלל יהיה רגש בעתיד, או שרגש הוא מין...
כאילו, האם האנושות היא מין, כמו שהיה פעם הייבנד, היה את הפורמט הזה של קלטות, או היה לייזר דיסק? כאילו, האם אנחנו איזה פורמט ביניים של חיות שבדרך להפוך למחשבים, ואז נוכל להיפטר כבר מהרגשות האלה, שהם סך הכל דחפים שהפכנו אותם לרגשות? במוזיקה אלקטרונית יש רגש? אני חושב שיש רגשות בינאריים כאלה של 0 ו-1, שאולי לשם אנחנו הולכים. זה מה שיהיה. וואו. מה אתה אומר, ינקלה? אתה רואה את זה הולך לשם, או שאתה חושב שיש דברים שלא השתנו? רגע, ינקלה, תפתח את המיוט. למה אתה? רגע, אנחנו לא שומעים אותך. טוב. רק שנייה, okay. אני יכול להגיד עוד משהו? אני יכול להתייחס לעוד כן, משהו? כן, בטח. אני לא מזלזל ברגש של המוזיקה האלקטרונית, אני חושב שזה פשוט רגש אחר, ההתרגשות באה ממקום אחר. כך שאני חושב שבעצם ייצרו תבניות שעובדות כמו שישימו נניח חיישנים שלא יכולים להרגיש אבל, את הרגש, אבל הם יכולים להרגיש דפיקות לב של בן אדם, ולפי התגובות שלו, הם יבינו אם הוא מתרגש או לא, ככה יהיו מכונות שידעו לזהות רגש אצל אנשים, וימציאו כל מיני תוכנות, או בוא נאמר פלאגינס כאלה, משוכללים יותר, שיוכלו לפגוע יותר לעניין הרגשי של הבן אדם. וואו, אז יכול להיות שיהיו שירים פשוט שהמחשב ייצר לכל אחד אישית? בצורה סינתטית? יכול להיות שמוזיקה תהיה מוזיקה אישית. מעניין מאוד. גם קולנוע, הכל. אז מה אתה אומר, ינקלה? מה אתה חושב על כל זה? או גידו, מה אתה חושב על זה? אני אתן ליאנקלה, הוא לא דיבר הרבה זמן. נכון, מה איתך, ינקלה? מה? בטח כתבת שיר כבר בינתיים, אני מכיר אותך. לא ממש, אני מתבונן בכם. אני לא יודע מה יהיה, מאיפה לדעת מה יהיה, אני ברור שהאנושות הולכת ומשתנה, האדם הוא לא יהיה הומו סאפיאנס, אלא משהו יותר ביוני, אתה יודע, יחדירו לך את הצ'יפ בסוף. כן, ואני לא יודע למה האנושות הולכת, ולא נראה מעודד במיוחד למען האמת, אני מקווה שיש שינוי רוחני לטובה, כדי שהם... תוך המגיפה שאנחנו חווים היום, והמציאות הטכנולוגית מסביבנו, ואפשרות המעקב, המעקב גם אחרי מה שנעשה בתוך האור שלך, לא רק חיצוני, כל האנטנות שמקיפים אותך עכשיו, ה-G5, אתה יודע שכל העמודים האלה מצוידים, גם ברמקולים שיתנו לך הוראות, גם במצלמות שיצלמו אותך מכל כיוון, ואתה רואה שגם המסכות כבר לא מסתירות אותך, אתה רואה בסידף זה קורה עם הזיהוי פנים, והאדם לא יכול לזוז מטר, בכל מקום הוא מעקב וזוהה, והמעקב הולך לחבור גם לכל הגוף. התודעה של הבמה משתנה, היום התודעה היא כמו שתדב, טיקטו, אתה יודע, הוא שט את הקצה של האקווריום, והוא שכח מה הוא חשב בקצה הקודם. וזה מתחיל להיות הזיכרון שלנו, הסוג הזה, כי אתה יודע, השיר 5 שניות, הבנתי שלום, אין ריכוז, אין קשב. ככה שיש בעיות מאוד קשות שהאנושות צריך להתמודד איתן. אני לא אבלה כאן עוד יותר מדי כדי לסבול את כל זה, אבל אתם, הצעירים, צריכים לחשוב על זה, כי העולם הטכנולוגי הזה זה העולם שילפות אתכם מכל הכיוונים, אם אתם לא תעמדו על איזה מינימום של חופש ועצמאות וזכויות של עצמכם, ירמסו אתכם כלאחר יד, תראו מה זה קורה לעינינו פה ברחובות שלנו, בדיקטטורה הקטנה והמתוקה שלנו. כדאי להגיד את הדברים, כדאי לשים לב אליהם, מפני שזאת המציאות, אי אפשר להתעלם ממנה ולשחק במילים ולהשתעשע ולהגיד לי זה לא נוגע. הם לא דומים לעולם שאני בא ממנו, הרבה יותר פשוט ותמים, וראו מה שלפניכם, תראו שאתם, יש לכם מה להתמודד. ולכל מישהו אדם יוצר, או מוזיקאי, מוזיקאי שיקשיב להרבה מוזיקה. מוזיקה שעשו במאות הקודמות, ומכאן גם יבנה את המוזיקה של העתיד, והמכשירים האלקטרונים יעזרו לו, ודאי שזה לא יהיה אותה נגידה גיטרה קלאסית, אלא עם מקומות אחרים.
ובתחום הכתיבה אותו דבר, מי שרוצה לכתוב, שיקרא. יש המון שירה והמון כל דבר אחר, כי זה הבסיס. זה התרבות שלנו. כל מה שנאסף לפנינו במוזיקה, וכל מה שנביא אנחנו, אחרינו, נשאב ממה שעשו הקודמים, וצריך להכיר את זה, לכבד את זה, ולשמור על זה. בהצלחה לכולם. וואו, תודה רבה. ותורים. אז יופי, אז ינקל, אתה מדבר פה על האחריות של כותב השירים גם בתוך מצב כזה. האם כותב שירים יכול לעזור? הוא יכול לבטא את עצמו בצורה נכונה, מדויקת ביותר, ולתרום את חלקו הצנוע בתוך הדבר הזה, להשפיע על אנשים אחרים. מוזיקה לא משנה שום דבר, היא מצטרפת, היא לא יוצרת מהפכה, היא יוצרת איזה המנון שמתלווה לאנשים. אבל הכל זה מעשה בני אדם, ולאן שניקח את העולם, לשם הוא ילך. אנחנו רואים שהצרות הנשיאותיות והמדינה הקטנה שלנו. חברים, נשנס מותניים, אין לכם עוד הרבה זמן. מפסידים את הסיבוב הזה, זה לא יחזור יותר, אף פעם. זה דיקטטורה, לאה, לאה. אל תשכחו. טוב, אני עם ינקלה, לא יודע מה איתכם. אז בואו נראה, בואו נקרא קצת, יש פניות בצ'אט. אומרים, מה אומרים בצ'אט? מה רוצים האנשים בצ'אט מאיתנו? לא נראה. תחזור על השאלה שלי, כי לא ישמעו אותי. אוקיי. יש שאלה מרותם. האם אתם חפשים כתיבה מושלמת, חריזה שלמה או חוסר חריזה שלם, או שאתם פשוט עושים מה שעולה לכם לראש בלי לסנן? אוקיי, בואו נמשיך. מה יש לך? שאלה ליאנקלה, איך אתה מקבל את הרעיונות לשירים שלך? מעניין. טוב, יש כאן כל מיני שאלות, אבל אני לא יודע, נדמה שאולי זה לא הזמן, ויהודה רצה להוסיף משהו על... יש שאלה ליהודה, שהאם רואים שינוי בסטודנטים של רימון במהלך הרעיונים? מעניין. אז יהודה, אם אתה עוד איתנו כאן... מה אתה אומר? מה השאלה? לא שמעתי. כמי שרואה עכשיו את הצעירים שמגיעים ללמוד ברימון, אתה מרגיש המשך למגמה הזאת של, לא יודע, התפוררות הדרגתית של כתיבת שירים? ההפך, יש משהו מאוד מסורתי, זה מה שאני רואה אצל התלמידים שלי. כאילו בגדול, נגיד שיש פה כמה מאות אנשים שכותבים שירים בכל מיני צורות, אז הכתיבה שלהם מתחברת לחלוטין עם ינקלה ועם שלמה ברכה ואיתך וגם עם גידו. זאת אומרת, הם עוברים בין העולמות האלה, אבל יש משהו מאוד מאוד יפה. הם כולם מכירים את השירים שיאנקלה כתב, זאת אומרת, עם האדמה וכמה טוב שבאת הביתה ושיר לשלום, וגדלו את זה. דווקא אני חושב שבקטע הזה, אני רואה סינתזה מוחלטת בין כל העולמות שדיברנו עליהן. אני דווקא חושב שנגיד אני שומע את גידו, אז אני אומר, יש עוד הרבה להמציא בשפה העברית. אז זה דווקא אתגר גדול לתלמידים שלי. מעניין. אתם חושבים שמתישהו איזה תאגיד יקנה את כל השירים... נניח את כל השירים הישראלים פשוט, באיזה עסקת ענק מול ביבי, ואז אפשר יהיה להשתמש למחזר משפטים או מהלכים מלודיים, שזה פשוט יהיה איזה מלאי כזה שיוכלו להרכיב ממנו מה שרוצים. כן, טוב, מה יש להגיד? אז אולי אני אגיד לך, זה הזמן אולי לחשוף את התוכנית שלי להצלת תעשיית המוזיקה, ואם כולכם תצטרפו אליי, אז נוכל להציל אותה. אני חושב שהטרגדיה הגדולה היא שבעצם, כאמור, אין יותר קהל כי כולם הפכו ליוצרים, וכתוצאה מכך בעצם כסף לא מחליף ידיים בתעשייה. כלומר, אני יכול לשמוע שיר חדש של שלומי ברכה, ואני יכול לשלם על זה $2, או אני יכול לשמוע את זה בחינם, אז אין שום סיבה שאני אשלם. מה שמוביל אותי למחשבה, שאולי... הגיע הרגע להתחיל לשלם, שהיוצרים יתחילו לשלם למאזינים. במובן הזה שהיום להפיק מוזיקה זה מאוד זול, כל אחד יכול לעשות את זה לבד בבית, די בחינם, אתה לא צריך חברת תקליטים,
אתה לא צריך מאות אלפי שקלים, אלא שאז אתה נשאר עם תקליט שאין לך מה לעשות איתו, כי כולם יוצרים, אף אחד לא רוצה לשמוע. ואז בעצם רוב המוזיקאים משלמים לכל מיני מתווכים, לפייסבוק, לכל מיני יחצנים, לכל מיני אנשים שינגישו את המוזיקה שלהם. ואני אומר, מה אם נחתוך את המידלמן, ופשוט נשלם ישירות לקהל, ואז על כל האזנה לשיר, נניח, מישהו מקבל קצת כסף, על כל פעם שמישהו משלם לבייביסיטר והולך לראות הופעה של רן צור בברבי, הוא מקבל 200 שקל. אני חושב שזה יכול להניע את גלגלי התעשייה, ובעצם בדרך כלל כשאני מספר את זה לאנשים, הם שואלים אותי, אבל מה קורה למי שמאוד מצליח, ושומעים אותו הרבה? אז אני אומר, מי שמאוד מצליח יכול לשלם פחות ופחות. נניח, ביונסה יכולה לשלם ממש מעט, יכולה לשלם 5 אגורות, או יכולה אפילו לא לשלם בכלל, ועדיין אנשים ישמעו אותה. עומר אדם, נניח, באיזשהו שלב, הוא לא יעמוד בנטל, והוא יצטרך להחזיר את כל ההוצאות שהוא משלם לאנשים ששומעים את המוזיקה שלו, והוא יצטרך לשמוע מוזיקה בשביל זה, בעצם. ועוד, אני מציע שנתמחר את המוזיקה ביחס הפוך למסחריות שלה. כלומר, ככל שמוזיקה יותר מוזרה, אתה תקבל יותר כסף לשמוע אותה. ולכן עומר אדם לא תהיה לו ברירה אלא לשמוע שטוקהאוזן כל היום, כדי להחזיר את ההוצאות שהוא משלם לאנשים ששומעים את המוזיקה שלו. כתוצאה מזה, המוזיקה שלו תהיה פחות קומוניקטיבית, הוא ינצל כלכלית, והמוזיקה תתפתח למקומות מוזרים. מה דעתכם על זה? זה יכול לעבוד? תמיד זה סגור. כן, אז אני מציע שאולי נתחיל פיילוט כאן עם ה-300 אנשים שבה... אפשר להתחיל עם גפרורים ולראות מה קורה. מי שבעד שירים יד. טוב, אני אתחיל עם זה לבד ונראה מה יקרה. זהו, מה יש להגיד? ללא ספק עברה שעה מאז שהתחלנו. ואנחנו, אפשר להתחיל להעריך את הסיום, אלא אם יש איזו שאלה בוערת למישהו, או משהו שמישהו רוצה להוסיף. אני לא יודע, עדיין לא ממש, לא התקטשנו, לא הייתה מריבה גדולה. בואו נריב על משהו. אני יכול לעורר פה איזשהו סכסוך. אוקיי. אני גנבתי, אני רוצה להתוודות על גניבה של דגימת שמע משמולי קראוס. כן, יש לי שיר שקוראים לו שמולי קראוס, שבו לקחנו, מאיזה שיר זה? מי אנחנו? כן. אז כן. והייתה שמואל נגד מילי ישראל. כן, אז לקחנו את הפתיחה של הגיטרה שם עם הפאז. אנחנו מחכים לתביעה כבר שנה. אז חכה, תפנה לרומנו, הוא יתבע אותך. כבר מדברים על איך אומנים יכולים להפסיד כסף. נכון, תביעות, בואו נתבע אחד את השני. רציתי גם להתייחס למה שנאמר פה על מוזיקה אלקטרונית, ועל זה שהיא בעצם לא יכולה להביא רגש. כן. אז אני רוצה לחלוק על זה, גם ראיתי שהצ'אט קצת געש על זה. וואו. כי מוזיקה אלקטרונית, למשל, היא יכולה להעביר, אתה יכול לשים בה הרמוניות שההרמוניות מעבירות לך כאילו רגש כלשהו. בתור מישהו שעושה מוזיקה אלקטרונית, פשוט אני מרגיש צורך לגונן על זה. יש מקצבים שיכולים לעורר באנשים דברים, גם אם לא בן אדם ניגן אותם, בן אדם יכול להרגיש כאילו, להרגיש דברים כתוצאה כאילו מהמקצבים האלה. בהחלט. אין מוזיקה שלא מעוררת רגש. כן, וזה שמישהו שר על גבי זה עם קול אנושי, זה כאילו מוסיף לזה עוד יותר. אז כן. יש שאלה לשלומי ויהודה, וצריך לחזור אחריי כדי שישמעו. אוקיי, יש שאלה לשלומי וליהודה? כן. האם מחפשים טקסט מושלם? האם טקסט כזה יכול להיות מושלם? האם אתם עוצרים ומסתפקים ב... אז יש כאן שאלה, האם אתם בחיפוש אחרי הטקסט המושלם, או שאתם? שזה נקודה שבה כותבים שיר ואומרים, טוב, די, זה מספיק טוב, פשוט נוותר ונשחרר את זה. שלומי. אני קודם כל עוד רוצה להתייחס למוזיקה האלקטרונית. יאללה, בואו, זה. מה עם הפוליטיקה? אני לא טוען שאין רגש במוזיקה אלקטרונית. אני
בכל ה-90s הלכתי להרבה רייבים, ושמעתי אפקס טווין וויליאם אורביט ועוד הרבה הרבה דברים של התקופה שלי, ואני מאוד אוהב מוזיקה אלקטרונית קודם כל, ואני חושב שיש ריגוש, גם בקצב יש ריגוש, גם בביט של בייס דראם, שמזיז אותך באיזושהי דרך וגורם לך להרגיש, יש רגש. עכשיו, לגבי מה הייתה השאלה? האם כשאתה כותב שיר, אתה מחכה, יש איזה רגע שבו אתה אומר זהו זה זה, או שאתה פשוט יש את השלב הזה שמבטרים לשיר? מי זה היה שם? שמשורר לא מסיים שיר, אלא רק מבטר על ה... אוקיי, אז פעם הייתי פרפקציוניסט, וכל פעם הייתי מסתובב סביב הזנב של השיר, הייתי משפר חלק שלו, ואז החלק הקודם נראה פחות טוב, ואז הייתי משפר את החלק הקודם, ואז החלק הקדמי נראה עוד פעם פחות טוב, וככה הייתי מסתובב סביב הזנב של עצמי. אני יודע לעזוב שיר באיזשהו שלב, כדי שאני אוכל להתקדם לשיר הבא. יפה, תשובה טובה. 5 נקודות, אני אתן לך. יש עוד שאלות? כן? יש שאלה אליך. במוזיקה ובטקסטים של הבילויים היו דברים שנגעו לרגשות דקים. האם יש אומנים שיוצרים דברים היום, והאם אתה רואה את הקסם הזה? אז שאלו כאן שאלה על הבילויים, שזה פחות מעניין אותי, כי אני מכיר את זה. אם, מה? אני רוצה נגיד דמיון באמנים של היום, עם הבילויים, עם הטקסטים שכתבת, אם אתה רואה את זה באמנים אחרים כזה. אם אני רואה ניצוצות של הבילויים באמנים אחרים היום, כן, אני חושב שכן. לא, יש היום דברים מעולים, יש היום דברים הרבה יותר טובים מהבילויים, לא יודע, דודו פרוק, קיצוני, לא? מכירים את דודו פרוק, אוהבים את דודו פרוק. פרש, לא? יכול להיות שהוא פרש כבר, כן. טוב, זה מראה לכם כמה אני מעודכן. לא, הוא ממשיך, הוא ממשיך. ואני רואה שיש מלא דברים בקיצור. שאלה ליאנקלה, האם קודם מגיע הטקסט או הלחן? או האם זה אחרת, בעצם, כשמגיע הלחן קודם? אז אני אגיד לך, התרנגולת היא שלב ביניים בין ביצה לביצה, אתה יודע. יפה. ככה, פעם ככה, פעם ככה, מה אני אגיד לך? הבנתי, אוקיי. עוד שאלות מהקהל. מבחינת... סביבות השראה, האם כשאתם כותבים בהשראת סיטואציות יותר נוח לכתוב כשבמציאות אתם מעורבים וקרובים לסיטואציה, או דווקא בסיטואציות שבהם אתם יכולים לנתק את עצמכם מהמתרחש? מעניין. האם זה יותר קל לכתוב על סיטואציות שרחוקות מכם, שאתם מסתכלים עליהם מהצד, נניח סאטירה חברתית, מאשר על דברים שבאמת אישיים ונוגעים ו... אני יכול להגיד שכן, שאלה דברים שונים, אבל זה כמו להשוות בין תפוז לבננה, לא? מה אתה אומר? מה אתה אומר, ינקלה? אני רואה שאתה מחייך, ובטח אתה חושב משהו. זאת אומרת, אני שמים ברעיון, לפעמים הוא לא בא, אתה שובר את הראש, אתה זורק, יש כזה קפה טורקי, שיר כזה שמספר על תהליך הכתיבה במובן הזה. פעם אתה יושב על מנגינה, שולחים לך מנגינה, אתה כותב למנגינה, פעם בא לך רעיון, אתה כותב את הרעיון, נותן למלחין, דברים מאוד דינמיים, פעם יושבים כולם יחד וכותבים ומשהו יוצא מזה, כל הווריאנטים טובים. אני מרגיש שלפעמים לכתוב על חוויות אישיות זה משהו שהוא בשבילי לפחות מאוד משחרר, כאילו, או דרך לאבד דברים שאני עובר, פשוט לכתוב עליהם. אז כמובן כן, כאילו, כותב גם וגם, אבל לדעתי חייב להיות הרבה מאוד ממך בתוך היצירה, כאילו, כדי שהיא תהיה... יפה. יפה מאוד, טוב, נראה לי שאנחנו ממש לקראת סיום, כי תכף יתנתק הזום לכולם, אני חושב. אז מילים אחרונות מפורסמות, משהו שאתם רוצים למסור לצופים, ינקלה אומר, אם אתם רוצים לכתוב, תקראו, אם אתם רוצים לנגן, תאזינו.
ומדבר על האחריות שכל אחד מאיתנו צריך לנקוט כלפי המצב הזה, הלא מצחיק בכלל, של שקיעת הדמוקרטיה ואובדן צלם האנוש של כולנו בצל המודרניזציה. מה אתם אומרים? גידו ושלומי, האם בכלל אפשר להגיד משהו? הרי על... האם יש מה להגיד? מה הייתה השאלה? בדיוק. לא, האם, כי אני חושב ששוב, זה התזה שלי, אבל נדמה לי ששניכם די פסימים לגבי בכלל תקשורת, כדרך, כמשהו שאפשרי בכלל. תראה, אני מאמין שזה שאנשים פחות מביעים רגשות לא אומר שהרגשות לא שם. מה זאת אומרת? אנשים מביעים רגשות שהם לא שם? איך זה יכול להיות? לא, אנחנו, אפשר להגיד כאילו שאנחנו נהיים צינים יותר כחברה, אבל זה לא אומר שהרגשות לא מודחקים בפנים, אז כאילו זה יתפוצץ מתישהו, לדעתי. זה יהיה בסדר. אוקיי, זה מעודד. ושלומי, מה אתה אומר? אני אומר ש... בעיקרון, אני עובד עכשיו, עשיתי תקליט עכשיו, אתה מכיר את אייל רוב במקרה? די, כן. אז כתבתי איתו עכשיו אלבום שנקרא שורה שורה, כי כתבנו אותו שורה שורה דרך הפייסבוק. וואו. זה אלבום אלקטרוני דרך אגב. מה? נשמע מרגש. כן, כיף, כיף, ממש כיף, בדיוק. עד עכשיו עבדתי על מיקס של אחד השירים פה, אצלי באולפן. וואו. ואני בסך הכל... מוזיקה זה האוויר של הנשמה, ואני לא יודע מה העולם היה, מה היה העולם עושה בלי מוזיקה באופן כללי. אפרופו כל הדיבורים על הסייבר והטכנולוגיה, ואני שמח שאני בדור הזה, מה אני אגיד לך? דור טוב. יפה מאוד. טוב, אז בואו נקווה שכל זה ייגמר בקרוב, ותהיה מסיבה גדולה אחרי הקורונה, וה-60s יחזרו, ויהיו... תהיה פריחה תרבותית גדולה, אני מקווה. או ב-20s. כן, כן, שנות ה-20, אני מזכיר לכם איזה כיף היה בשנות ה-20, אחרי השפעת הספרדית, כמה צחקנו. ואולי לא, אולי נגלה בעצם שלא הייתה סיבה לצאת, ושטוב לנו להיות בריבועים האלה של הזום, וזאת תהיה התקשורת האנושית. בואו נגלה. אז כך או כך, נדמה שאנחנו צריכים לסיים. אני אשמח להמשיך את השיחה איתכם, עם כל אחד מכם, במתישהו על קפה או כל משקה שתבחרו. ולכם המאזינים בבית, אני רוצה לומר תודה שהצטרפתם אלינו. אני מקווה שהפכנו אתכם לכותבי שירים טובים יותר ולאנשים טובים יותר. ולמרות הקשיים, למרות הפחד והאימה והניכור והבדידות, אני רוצה להזכיר לכולנו שזכינו לחיות ב-100 שנים היחידות בהיסטוריה שיש בהם נייר טואלט. בעצם לא היה לפני 100 שנה, ולא יהיה עוד 100 שנה, זה רק עכשיו, ואני חושב שזאת נחמה לאחז בה. אז תודה רבה, וכמו שאמר דונלד טראמפ, שלום לכולם, להתראות, ואנחנו עוד נחזור באיזושהי צורה. לילה טוב. אני לא יודע איך מחבים את זה, אז אני פשוט אמשיך לשבת, אבל... לילה טוב, לילה טוב. לילה טוב לכולם, תודה רבה. לילה טוב לכולם, ותודה לכולכם. תודה רבה. תודה. ביי.